היה איזה יהודי שהיה בגטו, שלא נדע. והוא החליט, אני לא נכנס לעצמות. הוא לוקח את הגטו בצורה נעימה. איך אפשר? לא יודע. הוא התחיל לשיר בגטו. היה משמח את היהודים. היה רואה יהודי, תופס לו את הידיים ושר לו, מצווה גדולה להיות. שאמרו לו, תגיד לי, מה אתה מג'נון? מה יש לך? מה קרה לך? היית יותר מדי בשמש? מה קרה לך? תגיד לי, איך אתה שר עכשיו? אנשים פה נטבחים, נרצחים. אמר, נכון. אבל מה אפשר לעשות? ליפול לעצבות? אין מה לעשות. אם יכלתי לעשות משהו, אז הייתי עושה. לא יכול לעשות. מה שאני יכול לעשות, זה רק לשמח. וככה היה שר כל הזמן. כל הזמן. עוז והדה. כל השמות הוא שר כל הזמן. אמרו לו, קראו לו בסוף, יעקב המשיגנה. יעקב המשוגע. ככה כינו אותו, כינו אותו בגטו. אפילו השומרים שם בגטו, עם מחשימה וזרם, גם כן, אמרו, זה יעקב המשוגע. כבר לא מתייחסים אליו. למה כל פעם היה שר? אנחנו מאמינים, מי מאמינים? היו רואים אותו, אמרו, תעזוב אותו, זה מסכן, זה... איבד את השפיות. איבד את השפיות. והוא, כל המטרה שלו הייתה, אני משמח את עצמי ומשמח את האחרים. זהו זה. באמת, בגטו הזה היה פלא. אנשים היו שמחים. למה? היה מצחיק אותם, היה משמח אותם בכל הצער, בכל שלא נדע הקושי, בכל המראות האיומות שהיו רואים. עם כל זה היה מצליח לשמח אותם, להצחיק, להוריד, להוציא להם איזה צחוק. היו רואים אותו, רק רואים אותו כבר צוחקים. אל תירא ישראל, שר להם שירים. בקיצור, יום אחד הגיע שם איזה קצין, יימח שמו וזכרו, עבר שם, שומע, אתה הוא שר שירים. הקדוש בא... הוא אומר, מה יש לזה? הוא אומר, מי זה שר שירים פה? אנשים פה בוכים, מה הוא שר זה? הוא מגיע, אמרו לו, השומרים שם, עזוב, זה אחד, אנחנו לא מתייחסים אליו. ברח לו הטווס, עזוב, עזוב. אמר, מה זה עזוב? הוא תפס אותו, הוא תופס אותו מהצווארון, מהחלוק. הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? הוא מתחיל לשיר לו. כולם ביחד, עושה לו, איזה כולם ביחד, יגנוב, אני הולך עכשיו מוריד אותך, מה יש לך? הוא ממשיך לשיר, הוא קלט אותו ככה, אמר לו, אין בעיה, עכשיו אני אראה לך מה זה, אני הולך להוריד אותך עכשיו במיטה משונה. הוא תופס אותו, את הסיפור הזה הרב יגן עליו השלום מספר. הרב ניסים יגן עליו השלום, כיר את הסיפור הזה יוסי. מספר את הסיפור הזה הרב יגן עליו השלום. יש לו סיפורים לרב יגן מן השמיים, והכל הוא מביא לך עדויות. אומר לך את הכתובת, את הרחוב, את השם של הבן אדם, את הטלפון שלו. מביא לך הכל, למה זה סיפורים? שאם אתה לא מתקשר לבן אדם, אתה לא מאמין לסיפור. בקיצור, הוא לוקח אותו, אומר לו, תחפור בו, תחפור בו. הוא מתחיל לחפור. מי שמאמין לא מפחד, אז בדיוק זה יצא. בקיצור, הוא מה ככה, וזה, מתחיל, חופר. הוא אומר, באמת, בקצין התחיל לצחוק. בקיצור, הוא אומר, הוא לא נורמלי. חופר, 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 חופר. בסוף הוא נמשך ככה למטה. אומר לו, נו מה עכשיו? הוא אומר לו, עכשיו זה הולך להיות הקבר שלך. עכשיו תוריד את הבגדים. ואני הולך לחסות אותך עכשיו פה חיים. והוא תוך כדי שמוריד את הבגדים, הוא ממשיך לשיר. הוא אומר, בוא נשמע, בן אדם חורפן. מוריד את הבגדים, ואז היה, מתחת לבגדים, הייתה לו ציצית, טלית קטן. אמר לו, תוריד! אמר לו, את זה אני לא מוריד. הפסיק לשיר. נהיה רציני. אמר לו, את זה אני לא מוריד. שמעת? אמר לו, גם אם תירה בי 1,000 כדורים, אני את הציצית לא מוריד. שמעת מה אני אמרתי עכשיו? את זה אני לא מוריד. אמר, יש לך אומץ, אה? יש לך אומץ. הוא אמר לו, תדע לך, שהשמיים לא ריקים. יש מישהו בשמיים שמשגיח על כל יצור בבריאה ורואה את הכל. עין רואה, אוזן שומעת, יש לכל תזוזה בבריאה הזאת, יש, הכל יש צילום מדויק. והציצית, מבחינתי, זה בורא עולם. זה מסמל לי את בורא עולם. אני לא מוריד את בורא עולם מעליי. והקדוש ברוך הוא, הוא זה שכבר
יעשה את הדין איתך ועם כל החברים שלך. עכשיו אתה יכול לחסות. הוא שמע את זה. מה זה שוק? קיבל עצבים. אמר לו, תקשיב, כנראה זה לא מיטה מספיק משונה. אתה צריך משהו יותר מיוחד. בשבילך צריך לעשות משהו יותר מיוחד. תפס אותו, זרק אותו בג'יפ. שם אותו מאחורה והוא נוסע בג'יפ. באו כל הדרך. שר לו שירים. התחיל לשיר לו שירים של עופר לוי. אהוב האש. תמיד? בעצור, ההוא קולט בונה, בן אדם אש. הוא נוסע ונוסע ונוסע, זה גרמני, נוסע ונוסע, יצא מהגטו. והוא מתחיל שער, רק שער, בלי הפסקות. בלי, הוא עושה לו סטים. הוא עושה לו מחרוזות. הגיע לשירי שבת, נגמרו לו שירים, כי אש מרה שבת. הוא אומר, בונה, אתה גנוב יום ראשון, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לפחות תתאם את עצמך לזמן. דרורי קרה, ההוא קיבל חום. בקיצור, אחרי זמן של נסיעה, הוא יורד מהג'יפ, הוא זורק אותו משם, הוא מכניס את היד לכיס שלו, אותו חייל גרמני, מוציא חבילה של כסף, אומר לו, קח את הכסף הזה, זה יעזור לך בדרך לברוח מכאן. עכשיו תרוץ. הוא מסתכל, אומר לו, אתה מסתלבט עליי? כאילו מה? זה כאילו לתת לי שמחה ואז לראות, לא הבנתי, מה הרעיון? משהו פסיכולוגי? הוא אומר לו, מה הרעיון? מעניין אותי. אמר לו, תדע לך, כל מה שאמרת, אני מאמין. כל מה שאמרת, אני מאמין. אולי איזה משהו קטן שאני עכשיו עושה, יעמוד לי אחרי 120. שמעת? עכשיו תיקח את הרגליים שלך לפני שאני אתחרט. ושם מפה. ההוא התחיל לרוץ, והוא צועק, אל תירא ישראל, אל תירא. Don't shoot! פחד שיורה לו בגב. אתה מבין? אך, רבותיי, רבותיי, איך ניצל אותו יהודי? איך הוא ניצל? איזה אמונה? מה זה אמונה בבורא עולם? מה זה אמונה בכוח של מצווה? אמונה בלי הרבה חשבונות. גם אם הוא לא היה ניצל, ולצערנו הרבה צדיקים לא ניצלו, אבל הייתה להם את האמונה ביד, הייתה להם את השמחה ביד, לפחות הזמן הזה שהם היו פה, לפחות היו בשמחה.